במרכז החדר ישנו כיסא ישן, ועליו יושב אדם דומם. במרכז העצב ישנו רגש קטן, אשר עוטף הוא את ימיו. ובידיו אוחז הוא בחוזקה בספר החיים, וכאילו אינו מוותר ואינו רוצה בסופו. במרכז החדר מביט הוא לצדדיו, ועוד עומד כמו גזר. במרכז חייו פושט הוא את ידיו, אל האלוהים שולח תפילותיו. ובתוכו יודע לו לשב, היו חייו בשארית כוחותיו, שואב הוא את ימיו. ובידיו אוחז הוא בחוזקה בספר החיים, וכאילו אינו מוותר ואינו רוצה בסופו. ובתוכו יודע לו לשב, היו חייו שירית כוחותיו, שואב הוא את ימיו. במרכז החדר ישנו כיסא ישן, ועליו יושב אדם דומם.